את העבודה הזאת על המיתולוגיה שמקודם הראיתי לכם בשעה טובה סיימתי, והנה כאן כבר בצורה יותר אסתטית, עם כל התמונות ותוכן עניינים וכו' וכו'. ואני רוצה לתת לה גם איזה צבע רקע מיוחד, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אז אני הולך כאן לנושא של פריסת עמוד, ויש לי כאן צבע עמוד. כל מיני צבעים, ובואו ננסה לראות, אפילו ללכת על שחור, ממש צבע שחור, וכל האותיות שימו לב, אוטומטית שינו צבעם להיות לבנים, וככה המערכת נותנת לי את האפשרות לרוץ על העבודה עצמה. ואתם יכולים לבחור כל מיני צבעי עמוד שונים, כאן ברשימה אולי פחות כזה דומיננטי, יותר עדין, מי שבא לו צבעים אחרים, לבריאות, יש כאן באמת אפשרויות יפות מאוד, להעניק לעבודה גופן מין צביון מאוד מיוחד. אוקיי, אז בוא נגיד שאני רוצה ללכת באמת על אחד הצבעים הכהים, כדוגמת כאן החום, משהו כזה. אוקיי. עכשיו, כשאני אבוא להדפיס, אם אני אכנס כאן להציג לפני הדפסה, תראו פתאום שהצבע הרקע בכלל לא מודפס. הנה כל העבודה, למעשה לא עשיתי כלום. אז אם בכל זאת רוצים, לכו לאפשרויות. וכאן בתוך האפשרויות כתוב לכם, הדפס צבעי רקע ותמונות. ותנו אישור. ועכשיו תראו איך העבודה נראית. כל העבודה קיבלה את הצבע הרקע המסוים שאני בחרתי, ותראה הרבה יותר דומיננטית, הרבה יותר חזקה מאשר מקודם. במידה באמת, ובחרתם צבע רקע, רק תהיו מודעים שיש פה עניין של דיו, אולי שווה עבודה כזאת לא להדפיס במדפסת הביתית הרגילה, ללכת לבית דפוס, להדפסות מקצועיות, שזה ייראה באמת כמיליון דולר.